היי, זה יוסי ג'אנה מאתר webist.co.il. אני הולך להראות איך מתקינים את התבנית בשם Shuttershot וכמובן איך עובדים איתה. אז בואו נראה קודם כל איך התבנית נראית. זאתי התבנית. אז עם מצגת תמונות ברקע, ממש טובה ומדהימה, אני מאוד אוהב את זה. למעלה יש לנו בצד ימין תפריט ניווט. אוקיי, יש לנו תפריט ניווט שאפשר לשלוט בה באמצעות מערכת וורדפרס. בצד שמאל יש לנו לוגו שאנחנו יכולים להחליף בעמוד הגדרות של התבנית שתכף נראה, וכמובן יש עוד עמודים פנימיים שמכילים תוכן. אז קודם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להוריד את התבנית. אז אני מוריד אותה, אוקיי. אני אוריד. אני ניגש לפאנל ניהול של וורדפרס, ניגש לערכות ייצור, בתפריט הצדדית של מערכת ניהול, לוחץ על התקנת ערכות ייצור, ועל כפתור על הקישור לעלות. כעת מה שאני צריך לעשות זה להעלות את הקובץ שהורדתי מאתר webist.co.il לתוך המערכת שלי, לתוך וורדפרס. אוקיי, אני כעת בחרתי את הקובץ שהורדנו ואני לוחץ על להתקין. כעת הוא מעלה את הקובץ ומתקין אותה במערכת, ועכשיו אני אצטרך להפעיל אותה. זה ייקח עוד שנייה. הנה, אני לוחץ על הפעלה. ותבנית הותקן והופעל במערכת, וכעת אני יכול לגשת כמובן לאתר, לעשות רענון. הוא כמובן אומר לי שאני צריך לנהל את התפריטים באמצעות מערכת, אז אני ניגש לעמוד התפריטים בוורדפרס, בפאנל ניהול. אוקיי. כמובן שיש לי תפריטים מוכנים שכבר הוספתי אותם לצורך דוגמה, אז כל מה שעליי לבחור זה מניו כאן. אם אין לכם תפריט כזה, אתם צריכים להוסיף אותם באמצעות, בואו אני אראה לכם, לוחצים על פלוס, ואז מוסיפים תפריט, ואז כל האפשרויות כאן, כל הפיצ'רים נפתחים. אז זה מה שאני עשיתי. אז אני אחזור למניו, ואני פשוט אבחר במניו, אני שומר את התפריט, לוחץ על לשמור תפריט, על הכפתור הזה. אני ניגש שוב אל האתר, עם התבנית, עושה רענון לעמוד, ואני מקבל את תפריט ניווט בתוך האתר. בואו נראה, עכשיו אני נכנס לעמודים הפנימיים, בואו נראה איך עמודים פנימיים נראים. אז זה בעצם עמוד פנימי, עמוד הפוסטים, כמו שאנחנו רגילים לראות בהרבה אתרים, בהרבה בלוגים, בהרבה אתרי מאמרים. אפשר להוסיף תמונה לכל מאמר, ציוצים, בואו נראה. אוקיי, כמובן שזה טקסט, אין משמעות לטקסט הזה. יש לנו פה עדכוני טוויטר, שאנחנו יכולים להסיר אותה או להשאיר אותה, או להחליף את החשבון באמצעות עמוד הגדרות, ויש לנו נותני חסות שזה בעצם פרסומות. אנחנו יכולים למקם כאן בסיידבר פרסומות לכל מיני אתרים אחרים שאתם חושבים או מפרסמים אצלכם וכו'. כמובן התווסף לנו כאן הגדרה, הגדרות Shuttershot. אם אני נכנס לשם, אז יש לי עמוד של הגדרות התבנית. אני יכול לבחור שעמוד הבית ייראה עם מצגת תמונות, שזה סלייד שואו, או שעמוד הבית ייראה כבלוגי. יש לי הגדרות של רשתות חברתיות, יותר נכון רשת חברתית, כי אין בו יותר מדי. אני יכול להגדיר למשל את הטוויטר שלי, אני יכול להוסיף כאן את הבאנרים, לכל קובייה יש את הבאנר שלו, את ההגדרות משלו, זאת אומרת תמונה, הקישור של התמונה, תיאור, קישור לבאנר, לאן הוא מפנה, וגם תיאור.
אם אתם רוצים להכניס תיאור לתמונה, לבאנר בעצם. יש לנו 4 כאלה כאן, כמובן יש לנו כפתור של שמירת שינויים, או איפוס שהוא מחזיר הגדרות וברירת מחדל של התבנית. כמובן יש לנו שימוש בתבנית שכולל את כל הרשימה של זכויות והגבלות. הקוד נכתב, הקוד PHP הוא תחת רישיון GPL, אבל יש עליו הגבלות מסוימות, תקראו את זה, התבנית הזאת היא לשימוש פרטי בלבד ולא מסחרי, כי כל שאני הבנתי את זה מהיוצר, אז שימו לב מה כתוב כאן, וזה הכל. אני מקווה שתהנו מהתבנית הזאת ונתראה בעתיד.